שלום לכולם, אנחנו בעוד אתגר של The Dog Street, הפעם אתגר NMMs. בקיצור, נדב עומד לקחת NMMs, אחד לבחור בתוך שלושה, מה שהוא לא יודע, שזה סתם נבצו. בהצלחה לנדב. זה יהיה לו מאוד חריף. אני אביא לנדב כיסוי עיניים, רום. אני מריח לבסקו. הנה נדב. הנה רום מחזיק אותו. נדב, בחר אותה. רגע, מאי. לא, רגע, נדב. מאיה, יש לי בקשה עלייך, מאיה. נדב. תביאי לי את הכותרת. הנה, תביאי לי את זה. בזהירות. הנה, יש לך כוס מים ביד אחת. הנה כוס. תכניס את היד לתוך העין. זה פה אני רוצה לבדוק.